ילדים, איזה יופי שחזרתם. מוכנים ללמוד נושא חדש? כן. גם אתם מוכנים? אנחנו מתחילים עם פעולות. מוכנים? כן. אני אגיד מילה ונעשה ביחד. run, לרוץ, run, jump, jump לקפוץ, run, jump, stop, לעצור, sit, לשבת, stand, לעמוד, sit, stand. נתחיל מההתחלה. מוכנים? כן. run, jump, sit, stand, sleep, לישון, wake up, לקום, תגידו איתי, sleep, wake up. אוקיי, בואו נמשיך. את הפעולות הבאות אני אוהבת לעשות ביחד. walk, ללכת, walk, talk, לדבר, walk, תגידו, walk, talk, stop, לעצור. עכשיו תורכם. מצוין, עכשיו תורכם. אני אגיד ואתם עושים. בואו נראה מי לא מתבלבל. ready? run, stop, jump, stop, sit. ליאור, אתה התבלבלת. sit זה לשבת, stand, לעמוד, sleep. Very good. Wake up. Walk. Talk. Very good. תגידו לי, מה עם dance? לרקוד. לרקוד. תגידו איתי dance. sing, לשיר. dance. sing. Very good. אני חושבת שעשינו מלא פעולות היום. בואו נראה. אוריאן, תעשי את מה שאני אומרת. run, jump, sit. הילה, תמשיכי. stand, stop. מצוין, ליאור. dance, sing. ויונתן, walk, talk. Very good. עשיתם מצוין. ניפגש בפעם הבאה. ביי.